נידה דף נון דלת. אומר רבי ישוע אמר במשנה, עד שאתם מתקנים את השוטות בויו ותקנו את הפיקחויס. שואל את הגמרא, הנה שויתו הסנינו? תויו הסנינו, הם לא שוטות, הם טועות. אין התניתות, שהם לא יודעים באיזה זמן הם נמצאים. ותניה, ועכשיו הגמרא מביאה את כל הברייסה, שרבי ישוע מפרש את הדין של הפיקחויס. יום אחד תומה ויום אחד תו, אישה שיש לה קביעות, יום אחד היא רואה אדם, יום אחד היא לא רואה אדם, ככה כל יום אז מה אנחנו אומרים? יש לה מאז שהיא מתחילה לראות 7 ימי נידו ואחד עשור ימי זיוו, סך הכל 18 יום. כל 18 יום יש לה מחזור חדש, כי ביום ה-19 היא שוב פעם תראה דם, כי יום כן יום לא. אז כל יום פרד היא רואה, יום זוגי היא לא רואה. אז יום 18 היא לא רואה, אבל יום ה-19 מיד מתחילה ימי נידו מחדש. אם כן, מתוך כל קבוצה של 18 ימים, כמה זמן היא יכולה לשמש? משמשת שמיני וליל, אם רואה הכוונה ליל שמיני, יום שמיני וליל תשיעי, זה הכוונה ליל של מוצאי שמיני, וחוץ מזה עוד 4 לילות מתוך 18 יום. למה? היא רואה אדם ביום הראשון, היא אסורה מצד נידו 7 ימים. גמר. עכשיו, יום השביעי היא רואה אדם בבוקר, בליל שמיני כבר מותרת לשמש. משמשת ליל שמיני, כל יום שמיני, וליל מוצאי שמיני, שזה ליל תשיעי. יום תשיעי כבר רואה אדם. אסורה לשמש אם ככה ביום תשיעי, וגם ביום עשירי מצד זובוקטנו, שהיא שומרת יום כנגד יום. ליל 11, היא מותרת לשמש, אבל כבר למחרת בבוקר היא תראה עוד פעם, אז היא תהיה אסורה 11 ו-12, ליל 13 מותרת לשמש, אז היא תהיה אסורה 13-14, ליל 15 מותרת, תהיה אסורה 15-16, ליל 17 מותרת, ותהיה אסורה 17-18, נמצא שיש לה 4 לילות, חוץ מהיום השמיני והלילה של מוצאי שמיני. כל זה בתנאי שהיא רואה רק בבוקר, ביום, לא בלילה. ואם הייתה רואה מבערב, אז כל הלילות האלה שנתנו לה, היא לא יכולה לשמש, אינה משמשת אלו שמיני מלבד. עכשיו, זה היה אישה שרואה כן, יום כן, יום לא. מה הדין אישה ששני יומים תמיים, שני יומים תוארים, הקביעות שלה זה יומיים היא רואה, יומיים לא רואה. אומרת הברייסה, הדין שלה, משמשת שמיני ושני מוסור ושיש עשור ועשרים. מה הכוונה? היא רואה יומיים ראשונים תמאה 7 ימים, אחר כך שלישי רביעי לא ראתה, חמישי שישי היא רואה, שביעי היא לא רואה, אבל היא אסורה כי היא בתוך 7 ימי נידו, ליל שמיני תובלת ושמיני מותרת. אז זה הכוונה שהיא מותרת משמשת שמיני. אחר כך שיעי עשירי רואה אדם, אז היא אסורה שיעי עשירי וגם יום 11, כי זובו קטנו צריכה לשמור יום כנגד יום. מתי מותר עלה לשמש? יום ה-12. אחר כך 13-14 היא רואה אדם, אסורה גם ב-15, כי היא שומר יום כנגד יום. מתי מותרת? ב-16. אחר כך 17-18 היא כבר שוב פעם רואה אדם, אז שוב פעם אסורה לשמש. יום ה-19 היא גם צריכה לשמור יום אחד, הגמרא תשאל לחורה למה היא צריכה לשמור, אבל אם נשים לב, יום ה-19 זה יום שהוא כבר אחד אחרי ה-11 ימי זיוו, כי ימי ה-11 ימי זיוו שלמו ביום ה-18, ויום ה-20 תשמש, אחר כך יום 21 שתראה שוב פעם, היא קניית נידו מחדש, אז לכן היא סופרת את הימי נידוס וימי זיווס כל 20 יום. אז זה הכוונה, שמיני, שני מוסור, שיש עשור ועשרים. שואלת הגמרא, או תשמש נמי ב-19? הרי נכון שהיא ראתה אדם ב-17-18, אבל היא לא צריכה לשמור יום כנגד יום. מה הפירוש? כל אישה שהיא זובו קטנו, שהיא ראה אדם יום אחד ב-11 ימי זיוו שלה, אז היא אסורה יום למחרת. צריכה לשמור, כי אולי זה יצטרף לה להיות זובו גדולו. אבל אישה שראה ביום ה-11,
יש לה סיבה לשמור את היום למחרת? הרי אפילו אם תראה באותו היום דם, זה לא יצטרף לזובו גדוי, לא יתיין עידו. אז למה לא כתוב במשנה שהיא מותרת לשמש ב-19? אומר רב שישס, זאת אומרת גרגרון דתנן אוסו, במשנה לקמון בדף הימבייס, כתוב שאדם ששימש יום אחד אחרי הימי זיוו, אישה שראתה ביום ה-11 של ימי זיוו, ושימשה למחרת ואחרי זה ראתה דם, אז בסילל שם אומרים, הרי זה גרגרן. הכוונה גרגרן. אפשר להסביר גרגרן שמותר, אבל הוא גרגרן שהוא בהול, לא יכול להמתין, לא ליפול לידי מכשול. ואפשר להסביר שגרגרן הכוונה שאסור לו לשמש. אומר רב שישה, זאת אומרת, מזה שהמשנה שלנו לא אמרה שמותר לשמש ביום ה-19, סימן שגרגרון נתן הכוונה שאסור לשמש. רב אשי אמר חידוש. לא. נעיד אחד עשר לו, באי שימור. סתם אישה שרואה אדם רק ביום ה-11 לימי זיוותה, היא מותרת לשמש מחר. היא לא צריכה לשמור יום כנגד יום. למה פה היא אסורה? אסירי מיו בוי שימו. מה הפירוש? אישה שורה ביום העשירי לימי זיווסו, אז היא צריכה לשמור יום כנגד יום? היא נקראת אישה שפיסחו פסוח, היא צריכה יום אחד נקי. היא מגיעה למחרת יום ה-11 רואה, אז אין לה יום נקי. עכשיו, היום ה-12, זאת אומרת שאצלנו זה יום ה-19, מצד הראייה של אתמול היא לא צריכה לספור, כי ראייה של יום ה-11 לא מחייב שבעה נקיים, אבל מצד הראייה של היום ה-10 עוד לא היה לה זה יום נקי, לכן היא צריכה לספור את היום ה-19 הזה והיא אסורה לשמש. ציור רבה, אישה ששלוש יומים טמאים ושלוש יומים טוערים, כך כל ימיה. מה מייחד את האישה הזאת? שברגע שהיא רואה שלושה ימים רצופים, היא כבר יש לה אפשרות להיות זובו גדוי לו. היא בברוך גדול. מי אז שהיא מתחילה לראות? שלושה ימים ראשונים היא רואה, תמיה נידו, כל השבוע. טוב, אחר כך יום השביעי, היא רואה עוד פעם דם שביעי, שמיני, תשיעי. עוד פעם, ראשון, שני, שלישי, ראתה. רביעי, חמישי, שישי, לא ראתה. שביעי, שמיני, תשיעי, ראתה. לא פסקה בתהרה. אחר כך, 10, 11, אז משמשת שני יומים. ושוב אינה משמשת לעולם. יום 11. ו-12. היא יכולה לשמש. כי הרי היא ראתה דם ב-7, 8, 9. הדם של היום השביעי, זה ימי נידו, זה לא עושה אותה זובו גדוי לו. אבל אדם של היום השמיני והתשיעי, זה כבר ימי זיוו. אבל היא ראתה רק יומיים, אז היא זובו קטנו. יום העשירי צריכה לשמור יום כנגד יום, אז היא מותר, אז היא אסורה. יום 11 ו-12 מותרת. אחר כך היא רואה 13, 14, 15, ניתה זובו גדוי לו. ויותר היא לא ניתרת בחיים. כי זובו גדוי לו צריכה שבעה נקיים רצופים, היא אין לה. אין לה יותר משלושה ימים רצופים שהיא נקייה. אז שום היא לא משמש אצלו אילו. וכן אישה שיש לה הרבה יומים טמאים והרבה יומים טוערים, אז היא משמשת רק יום אחד. למה? היא רואה ארבעה ימים ראשונים רואה, ארבעה ימים שניים כבר לא רואה, אחר כך, זאת אומרת ביום השמיני שהיא לא ראתה היא מותרת לשמש. אחר כך, תשיעי, עשירי, 11, 12, ראתה בימים דם, נהייתה זובו גדוי לו, ולא יכולה לתאר אף פעם. אותו דבר, אישה שיש לה 5 יומים טמאים ו5 יומים טוערים, משמשת 3 יומים, איזה 3 ימים? של 5 ימים ראשונים היא רואה, והיא נידו. שיום 7-8, יום 6-7, משלימה את ימי נידוסו. אחר כך 8, 9, 10 היא לא רואה, היא מותרת לשמש, אבל אחר כך היא תראה 5 ימים, תהיה זובו גדוי לו, ושוב אינו משמש אצלו אינו. אישה שיש לה 6 יומים טמאים, ו6 יומים טוערים,
אז היום הראשון מהימים התיאוריים זה היא משלימה את ימי נידוסו שהיא אסורה בהם, ומשמשת בשאר חמישה ימים, ושוב אין לו משמש אצלו אילום, כיוון שניתה זובו גדוי לו. עכשיו פה מתחיל להיות תיקון. אישה ששבעה ימים תמאים ושבעה ימים תיאוריים, אישה כזאת יכולה להתאר מזובו גדוי לו, משמשת רביע ימיה מתוך 28 ימים. מה הכוונה? שבוע ראשון היא רואה אדם, מתמיה נידו. מפסיקה בתארה, שבוע שני זה ימי זיבו, והיא תאורה, היא לא ראתה אדם. בסדר גמור. שבוע שלישי היא ראתה, שבוע ימים דם, אם כן היא נהייתה זובו גדוי לו. זובו גדוי לו לא נתהרת, עד שסופרת שיבו נקים. אז אם כן, שבוע רביעי היא ספרה שיבו נקים. כל השבוע הזאת היא אסורה, כי עד שהיא תשלים לספור את השיבו נקים. אם כן, יש לנו סיכום של ארבעה שבועות. שבוע ראשון אסורה, שנייה מותרת, שלישי אסורה, ורביעי גם אסורה. אז מתוך ארבע שבועות, רק שבוע אחת הייתה מותרת. זה מה שאמרנו. משמש את רביעי ימיה מתוך חפחת ימים. אחרי החפחת ימים האלה, מה היא תתחיל? היא תחזור בחזרה להיות נידו. אז שוב פעם, שבוע ראשון היא תהיה אסורה, שבוע שני היא תהיה מותרת, וכן הלאה. כל 28 ימים היא מתחילה להיות ימי נידו וגומרת את ספירת שיבו נקים של זיווסו. עכשיו, יוצא שיש לנו פה שתי כללים. כל אישה שסופרת שיבו ואחד עשו לא חוזרת לספור בחזרה שיבו יומים של ימי נידו עד שישלמו שני תנאים. א', שהיא כבר תתאהר מזיווסו. ב', היא לא נהיית נידו עד שהיא לא מתחילה לראות דם נידו. ציור הבא. שמונה ימים תמאים ושמונה ימים תאורים. כך כל ימיה. שמונה ימים רואה, שמונה ימים לא רואה. אומרת המשנה ברייתא. משמשת 15 יום מתוך 48. מה הכוונה? אנחנו נספור ככה. השמונה ימים הראשונים שהיא ראתה היא תמאי אונידו. והיום השמיני זה כבר ימי זיווסו. אם כן, אחר כך יש לה שמונה ימים נקיים. היום הראשון היא אסורה לשמש, היא צריכה לשמור יום כנגד יום על היום הקודם. אז אם כן, בשמונה ימים השניים שהיא לא ראתה היא מותרת מתוכם רק שבעה. אחר כך יש לה שלושה ימים, שמונה ימים רצופים שהיא רואה. לפי החשבון שלנו, זה היה יום 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. היא לא ניתה זובו גדוי לו, כי היא ראתה רק ביום 17, 18. אמרנו, יום 19 זה כבר ימי נידוסו. אוקיי, אז השמונה ימים השלישיים היא ראתה דם, הייתה אסורה לשמש בהם. אחר כך בשמונה ימים הרביעיים, אז היום הראשון היא אסורה לשמש. השמונה ימים הרביעיים שהיא לא ראה בהם דם, היא האישה הזאת ראתה הרי בשבוע, בשמונה הקודם, בשמונה השלישי היא ראתה יום 17-18 של ימי זוי, ונשאר לה שישה ימים שהיא ראתה בימי נידוסו. אם כן, היום הראשון מהשמונה הרביעים ידיים, זה היום האחרון של ימי נידותה, אז זה אסורה לשמש. בערב היא תטבול, יהיה לה שבעה ימים שמותר לה לשמש, שהיא כבר לא נידו וזה ימי זיבו. עכשיו, בשמונה ימים החמישיים שבהם היא רואה, אז שלושה ימים ראשונים היא נהיית זובו גדוי לו, ולכן בשמונה אחר כך, בשמונה, בשמינייה השישית, היא קודם כל תספור שיבו נקי, ורק ביום השמיני היא תהיה מותרת. נמצא שיש לה 15 יום שהיא מותרת לשמש. עוד פעם, אם האישה הזאת שמונה ימים רואה, שמונה ימים לא רואה,
היא לא תגמור לספור שבע נקיים רק אחרי שש פעמים שמונה. שמונה הראשון היא תהיה נידו, שמונה שני היא מותרת לשמש בשבעה ימים האחרונים, שמונה שלישי היא זובוקטנו ונידו, שמונה רביעי היום הראשון היא משלימה ימי נידוסו וכל השעה מותרת, שמונה חמישי ניתה זובוקדוילו, שמונה שישי צופרת שיבו נקיים. אז יש לנו פעמיים שבע שהיא מותרת, זה 14, ועוד יום אחד, היום השמיני של הפעם השישית, זה מה שהגמרא אומרת, שמונה ימים תמיים ושמונה ימים תורים, משמשת 15 יום מתוך 48. שואלת הגמרא, למה אתה אומר שביום האחרון, ביום ה-48, היום האחרון של השמינייה השישית, היא מותרת? הרי הרבה שרבו. מה כוונת קושיית הגמרא? בואו נבדוק את החשבון. האישה הזאת, בשמונה ימים הראשונים, ניתן נידו. שמונה ימים שניים, ימי זויף שלא ראתה בהם. שמונה שלישי, יומיים ראשונים היו שייכים לימי זויף. אחר כך היא שוב פעם ניתן נידו. השמינייה הרביעית, היום הראשון, משלים שבע ימי נידו. אחר כך שבעה ימים שהיא תהורה, ימי זויף שהיא לא ראה בעמדה. אחר כך בשמינייה החמישית היא נהיית זובו גדוילו בשלושה ימים הראשונים, כי היא רואה ביום 16, 17, 18 לימי נידוסו. טוב, ניתה זובו גדוילו. עכשיו אמרנו כלל, סתם זובו גדוילו היא לא מתחילה לספור ימי נידות עד שהיא תתאר מזויבו, שיגמרו השמונה ימים האלה שהיא רואה בעמדה ועוד שיבו נקים, ורק אחרי זה היא תתחיל להיות נידו. אבל הגמרא שואלת שמצד אחד כן צריכים להחשיב את זה שהתחילו ימי נידוסו. מה הפירוש? הרי אנחנו מדברים עכשיו על השמינייה החמישית שהיא ראתה שמונה ימים דם, ושלושה ימים ראשונים זה היה שלושה ימים האחרונים של ימי זיווסו. אחר כך היא ראתה עוד חמישה ימים דם, שזה היה אמור להיות ימי נידוסו אילולי היא הייתה כבר תמיו של זובו גדוילו. אם נמשיך את החשבון ונגיד שהימי נידוסו התחילו אז, נמצא שבשמונה ימים השישיים שהיא לא ראתה בעמדה, שני הימים הראשונים הם רק משלימים את השבע ימינידו שלה, ואם כן היא יכולה לספור שבע נקיים רק אחריהם. וכמה ימים נקיים יש לה עוד? רק שישה. אם ככה היא עוד לא יכולה לספור שבע נקיים גם בשמינייה השביעית, כי כל השבוע היא רואה, כל השמינייה הזאת היא ראתה, ורק בשמינייה השמינית אז יהיה לה שבע נקיים. זאת אומרת ככה, שוב פעם, יש כאן שאלה סופית שהיה לגמרא, שלחור יהיה מוכח מכאן, האם אישה שכבר נהיתה זובו גדוילו ועוד לא נתרה מזיווסו, וכאילו היא מתחילה לספור ימי נידו, רק כאילו, כי למעשה היא עוד לא נתרה, האם היא יכולה לספור שבעה נקיים בתוך הימי האלו שראויים להיות ימי נידות? הגמרא היה צד שלו, אז לפי זה יום ה-48 הזה אסור לה לשמש, והיא לא תוכל לשמש רק עוד פעמיים שמונה, רק ביום השביעי שהיא לא תראה בשמונה ימים השמיניים, שזה יום סמך ג', 48 ועוד 15 זה יום סמך ג',
אומר אבל בר יצחק, זאת אומרת מכאן אתה לומד ימי נידוסו. מה זה ימי נידוסו? לא ימי נידוסו גמורים, אלא ימים שראויים להיות ימי נידוסו, אילולי כבר ניתה זו וגדולו, שאין רואה בהם עולים לספירה זיווסו. כי אתה רואה פה שסופרים לשבעה נקיים בתחילת השמינייה השישית שהיא לא ראת אדם, והיא בו ילו, היה לנו ספק, סתם יולדת, ימי לידה שאין אורו יבואה, אישה שהייתה זוב או גדולו ואחר כך ילדה, זאת אומרת היא נקראת ילדס בזוי. מצד אחד היא צריכה שיבו נקי, חוץ מזה יש לה שבועיים שיתמי הולידו, אם היא ילדה נקיבה, אם היא ילדה זכר יתמי השבוע. מה הדין אישה שלא ראתה בימי הלידו של עודה, האם יכולה לספור בימים האלה שיבו נקי? או שנגיד כמה שזה ימי נידו אי אפשר לספור בהם? היא באה אלו, היה לנו סופק מפורסם, ימי לידה שאינה רואה בהם, מהו שיעלו לספירה זיווסו? אומר רב כהנא תושמע, אני אביא לך ראה מהברייסה, ראתה שניים ולשלישי הפילו. אישה ראתה יומיים רצופים דם, אישה מעוברת ראתה יומיים רצופים דם בלי קושי, בלי צער לידה, וביום השלישי הפילה ואינה יודעת מה הפילה. מה פירוש שאינה יודעת? אולי הפילה ולד בלי שום דם, ואז היא לא נהיית זוב או גדולו, יולדת. איזה ולד? אולי נקייבו יתמע שבועיים, אולי זוכו יתמע רק שבוע, ואולי הפילה דם ויזוב או גדולו ולא הייתה פה שום לידה. הרי זו סופק זיבו, סופק לידו, מביאה קורבן ואינו נאכל. מוסיפה הברייתא, וימי לידוסו שאין רואה בהן עולים לה לספירה זיווסו, יכולה לספור בהם שיבו נקים. אומר רב פופלו, אל תביא משם הרי, למה? שאין יוסו כיוון דהי כלמימר יולדת זוכורי, אולי ילדה רק זוכו. אז אם כן, כמה אנחנו אומרים לה שיתמיה שבועיים? כי אולי זכר, אולי נקיבה. אבל כיוון שאולי ילדה זכר, אז כל הנשיבו יסירי, כל השבוע השני שאנחנו מתמים אותה. וכי יביא ללא, כיוון שזה מיותר, כי אולי ילדה רק זכר, אז סרקי לא לספיר, אז יבוסו. יכולה לספור בהם שיבו נקי. אומר לי, רבו נברי דרב ישוע לרב פופה, מה, ביולדת זוכורי כלסיפוקה, ביולדת סנקייבו לא כלסיפוקה? הרי יש פה הרי גם צד אולי יולדת סנקייבו, אז איך יכולה לספור שיבו נקים? אל עולם, שמע מינו אוילין, שמע מינו. וזה גם כן מה שמדויק בברייתא שלנו, שברייתא שלנו אומרת שביום ה-48 גם יכולה לשמש, סימן שהשיבו נקים של ימי זיווסו היא מתחילה לספור בתוך הימים שלפי החשבון היו ראויים להיות בתוך ימי הנידות שלה. טוב, ציור הבא, תשעה ימים תמיים ותשעה ימים תוארים, משעה שהקביעות שלה ככה, תשעה ימים ראשונים היא רואה דם ותשעה ימים לא. אז אם כן, תשעה ימים ראשונים, אז שבוע ראשון יתמיה נידו, ואחר כך יומיים איזובו קטנו, אז היום העשירי היא אסורה לשמש, ומה נשאר לה? עוד שמונה ימים נקיים שיכולה לשמש בהם. אחרי זה עברו כבר 18 יום, אז נגמר לה הסיבוב של ימי נידו וימי זיוו. אחר כך ביום הבא שהיא תראה היא עוד פעם תהיה נידו. אז זה מה שכתוב, 9 ימים תוארים משמשת 8 ימים מתוך 18. אישה שיש לה קביעות עשור היום עם תמאים, עשור היום עם תוארים, אז ככה, עשור היום הראשונים שלה היא הייתה נידו, אז 7 ימים מתוכם הייתה נידו, 3 ימים נהייתה זוב או גדולו. אחר כך ב10 ימים השניים, 7 ימים ראשונים היא צריכה לספור שיבו נקי, כי נהייתה כבר זוב או גדולו, כמה היא מותרת? רק את 3 ימים האחרונים. נמצא שימי שימושה זה 3 ימים, כי ימי זיוותה כמו הימים שניתה בהם זוב וגדולו, שזה גם 3 ימים, וכן למאו וכן לאלף,
שמה? אישה שיש לה קביעות לראות 100 ימים, אחרי זה 100 ימים היא לא רואה, אז כל 100 ימים שהיא רואה היא אסורה. 100 ימים שהיא לא רואה, 7 ימים ראשונים היא סופרת 7 נקיים, וכל השעה מותר, וכן לאלף. עד עוד הלוך בו סימן. אז זה הברייסה שרבי שועה, שרבי שועה אמר, צריכים לסדר את הפיקחות, שזה אישה שיודעת קבוע מתי היא רואה ומתי לא. פרק הבא. דם הנידו ובשר המת מתאמין לחין ומתאמין יבשי. דם עצמו, הדם של הנידו גם מתאמה, לא רק הנידה בעצמה. וכשהוא מתאמה, הוא מתאמה בין כשהוא עדיין לח ואפילו אחר כך כשהוא נהיה יבש. בשר המת גם כן מתאמין לחין ומתאמין יבשי. אבל הזויב, הזיבו שיוצאת מהזב, והניע והרוק, ניע אומר רשי שזה ממעיינות הזב, והרוק של הזב, והשרץ, והנבלו, והשכבה זרע, מתאמין לאחין ואין מתאמין יבשי. אבל ואם יכולים להישורץ ולהחזור לי כמו שהם, אם עדיין הם עדיין קצת לחים, כדי שאם ישרו אותם במים הם יחזרו להיות לחים, זה לא נקרא שהם יבשים. אז מתאמין לאכיל ומתאמין גם יבשים, כי זה לא נקרא יובש. וכמו ישרי יוסון בפושרים מאסלס, אבל אם צריכים יותר זמן או אם צריכים מים יותר חמים, אז זה כבר לא נקרא שזה חוזר להיות לך. רבי יוסי אומר, הוא חולק על תנא קמא. תנא קמא אמר שבשר המת מתאמן לך ויובש. רבי יוסי אומר, בשר המת יבש ואינו יכול להישרות ולחזור לכימות שהיה טוב. שואל את הגמרא, מינו הנמי, למי בכלל אמר שדם נידו מתאמן? או מאחז כי אלו מקרו והדובו בנידוסו מד וכמויסו. מה היא מתאמה? אף עמד וגם מה שנוזל ממנה, אדם שיוצא ממנה גם מתאמה. אש ככון לך שהוא נוזל יובש מינו לו, אומר רבי צרוקו מרקרו, יהיה דם, יהיה זויבו בבשורו, יהיה, זה הכוונה באבו יוסו יהיה, שאפילו כשהוא מתייבש הוא תאמה. אמרת אמרה, ואי מענה מילה בלח ונעשה יבש. שהוא היה בהתחלה מדווה, אז הוא נשאר תמי, אפילו שהוא מתייבש. אבל יובש מי קורא מנולון, דם שיצא לכתחילה כבר כשהוא יבש. מי אמר שהוא מתמי? ותו עוד אתנן לאי למד במשנה, מפלת כאין קליפה, כמין אפר, כמין סאורו, כמין יבחוש אין אדומין, תטיל עמי, אם נמוכו ונהיו דם, תומן. מנולון, מי אמר? הרי זה יצא דם יבש. מי אמר שזה מתאמה? יהיה ריבוי הוא שזה מתאמה, אפילו אם זה לכתחילה יצא יבש. שואלת הברייסה, מה היא? אוי סו, משכב ומוישב לטעמי אודום ולטעמי בגודים. מה היא? נידו. היא מתאמה, משכב ומוישב תומי חמורו, שזה יתה מאודום ויתה מאדם עם הבגדים שלו. אולי אבדום עונה מאויסי משכב ומוישב לטעם מאודום, לטעם מבגולים. אם ישימו דם של נידו על כיסא, אז מי שישב אחר כך על הכיסא, יתאמה עם הבגדים שלו. אומרת הגמרא, אותו דומו בר משכב ומוישב, מה, שייך שיהיה משכב אדם? כיסא לדם? זה לא שייך טכנית. ואתה אמרה, אז מה? ולתמיך, אבן מנוגעת, אבן מנוגעת, זה אבן שהיה בנגע, וקבעו לסתור את הנגע, לנטוץ את האבנים האלה, והוציאו אותה מחוץ למחנה, או בית שקבעו לסתור את כל הבית. ומישהו אחר כך ייקח אבן מהבית הזה, אז כתוב ככה, אבן מנוגעת, מסמישקה ומוישבי? מה, וכי יש כיסא ומשכב לאבן הזאת? שמה, דהי צריך קרוא למיוטה? תראה מה כתוב בברייסה, לטניה. יכולת אבן מנוגעת עושה משכב ומוישב לטמי אולום לטמי בגולי. והברייסה אומר, דינו מסבור איזה קל וחוימר. למה? ומה זב? שאינו מטמא בביה. זב שנכנס לחדר לא מטמא את כל מה שבבית. בכל אופן, הוא חמור שאויסה משכב ומוישב לטעם מאודום לטעם מבגונים.
אבל מנוגס שתוך המורה. למה? שמתמו בביו. מישהו שנכנס לבית עם נגע נטמע, אותו למה מי שנכנס עם אבן מנוגעת לבית הוא תמה? אז היינו יודעים שמתמו משכב ומושב לתמה אובל מתמה בגולי? ככה ברייתא רוצה לומר? ואומרת הברייתא, תלמוד לא אמר עזב. עזב ולא אבן מנוגס. שאבן מנוגס לא עשה משכב ומושב. הכל פעולים לענייננו. מה אתה רואה מהברייתא הזאת? שכל הסיבה שזה לא מתמה משכב ומושב, למה אתה? אם דמי תקרא? יש פסוק למעט. עולה ווכי, אילולי היה פסוק, הייתי אומר שהאבן הזאת מתמו משכב ומושב, אפילו שהיא לא ברת משכב ומושב. אז אם כן, גם בדם, מנין לך שהוא לא מתמה משכב ומושב? תרץ את הגמרא, הוא מינו, מאותו רעיון שהבאת באבן המנוגס, נתרץ גם פה. למי אמרת, עזב ולא אבן מנוגעת? אוכנם אצלנו, אומר קרו, אשר היא יושבת עליו. מי זאת היא? אני דו. היא מתמה משכב ומושב. ולוי, דומו. אדם שלה לא מתמה, תומס משכב ומושב. אם ככה, תגיד, היא, מה היא מתמה באבן מסמו? אף מה ונמי מתמו באבן מסמו? מה זה אבן מסמו? אומר רשי, אבן מסמו הפשט הוא אבן גדולה המוסמה על הכלים. הפירוש. למשל, מת, מתמה במסו. כל דבר שהמת נושא, אם נושאים את זה על המת, יהיה תמת תומס מסו. אבל מה הדין? אם ניקח אבן גדולה מאוד, כמו שמה אצל יעקב אבינו על הבאר, שצריכים הרבה רועים לבוא להזיז את האבן, אי אפשר להזיז אותה בסתם. זה מה שנקרא אבן מסמו, אבן המוסמה על הכלים. אבן גדולה, שיבוא מישהו, ישים אבן כזאת גדולה מעל איזה בגד. ומעל האבן הזה תשב נידו. האם זה נחשב שהבגד הזה כביכול נושא את הנידה? אז כתוב שלעניין שער תומויס, אבן מסמו לא נקרא מסע, כיוון שהיא כבדה מצד עצמה, לא שייך להגיד שמשהו שנמצא תחתיה נושא אותה. היא נושאת וזהו. אבל בתומס נידו חידשנו שאבן מסמו, זאת אומרת הבגד שנמצא מתחת לאבן הזאת, יהיה תמה כי הוא נושא את הנידו. אז נגיד, מה היא נידו? מתמו באבן מסמו, אף מד וגם הדם של הנם הם מתמו באבן מסמו. אמר רבא שיאמר קרו ואנויסי אויסום. דווקא אויסום מתמים באבן מסמו, אבל הדם שלה זה כבר לא. אויסום מיותהו. עד כאן נידה דף נון דלת.